יש לנו את הסרט נייר משוריין, טיפ מספר 1. סרט נייר משוריין, יש לו צד אחד עם בליטה באזור הקיפול, צד אחד שקיעה באזור הקיפול. הצד הבולט לכיוון הקיר. אם אנחנו נשים את זה הפוך, יהיה לנו בליטה קטנה, בחלק מהמקרים זה יצוץ לנו, לא רוצים את זה, הבליטה לקיר. ואפשר לעשות את הטייפינג שלנו בשקט. טיפ מספר 2. כל שכבה שאתם עושים חייבת להתייבש במלואה לפני שאתם עורכים את השכבה השנייה. אין החלקות בין השכבות, לא מחליקים שפכטל בין השכבות בכלל. יש אבק טחון, והיה והחלקתם, השכבה שאתם תמרחו על גבי ההחלקה הזאת, בין אם תנקו טוב או לא, תמיד תהיה מועדת לפורענות, יש סיכוי שהיא תיפתח או תסדק או אני לא יודע מה. החלקה עושים רק אחרי היד האחרונה, היד השלישית. והכי חשוב, באותו טיפ מספר 2, אל תערבבו חומרים. אל תערבבו משמע, אל תנסו לעשות קיצורי דרך עם קלסימו, או עם פורופילה, או עם חומרי מליטה כאלה ואחרים. רשום פה במפורש, לתיקון חורים וסדקים בטיח. שימו לב, חומרי מליטה האלה מבוססי גבס, שפכטל אמריקאי מבוסס גירה, היצרן אומר במפורש, לא לערבב בין החומרים, זה שני עולמות. אז גם אם הצליח לכם בפעם הראשונה, יש לזה זמן מסוים, אל תערבבו בין החומרים, אין מה לעשות, תפתחו מזגן, המזגן מייבש טוב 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 ויכול לקצר לכם את ההליך. ברגים שלא הצלחתם להבריג אותם על הפרופיל, פספסתם, לא במקום, צריך להוציא אותם. איך אנחנו מוציאים? דוחפים את המברגה ונותנים מכה כלפי מטה חזקה, הבורד משתחרר, אנחנו מוציאים אותו. כעת, מה שיש לנו בקיר זה בליטה. אנחנו משכנו את הנייר החוצה. הנייר נמשך החוצה, זה לא משהו שאפשר למרוח אותו, תמיד יהיה לנו בליטה של נייר. אנחנו יכולים למרוח את החומר בשביל לרכך את הקיר, ולוקחים את הקאט ומסובבים טיפה ויוצרים שקע. יוצרים שקע, אפשר לשפכטל יריית פיבר מסוג פיבה. היא תתאים למשקים. מה זה משק? בין לוח ללוח. יהיה לכם מאוד מאוד קשה ליישם אותה בפינות. בפינות מומלץ לעבוד עם נייר משוריין. זה נקרא בפינות, אז אני חוסך לכם זמן פשוט. כשאתם הולכים לקנות את החומרים, תקנו לכם תמיד גליל נייר, גליל של פיבה. יד שלישית בשפכטל עושה פלאים, מביאה לכם למצב גמר אופטימלי. שריטות, שקיעות, כל מיני קשקושים שאתם לא ראיתם, אז אל תוותרו על היד השלישית. היד השלישית זה יד 0, פשוט מושכים את החומר, אתם לוקחים את החומר איתכם וזה משאיר שכבה מאוד מאוד עדינה, נקרא 0. בעגה המקצועית גם נקרא קריסטל. זה משהו כזה. חומר יחד איתכם. והשכבה הדקה הזאת, הדקיקה הזאת מגשרת לנו על כל התקלות שאנחנו לא רואים, שריטות, שקעים, ונותנת לנו רמת גמר אופטימלית לאזור שאנחנו רוצים. אל תוותרו על היד השלישית. לחדרים רטובים, אל תשתמשו בשפכטל רגיל. שפכטל אמריקאי רגיל לא מתאים לחדרים רטובים. יש חומרים ייעודיים, אני שם לכם שקופית, מיד אחרי זה תוכלו לדעת איזה חומרים אתם קונים לחדרים רטובים. שפכטל אמריקאי רגיל, תתנפח, הוא לא מתאים. זה הכל, אין הרבה מה להגיד. אז שימו לב. פינה משתנה זה לא מגן פינה. פינה משתנה לא יכולה להגן על פינה באזורים מסוכנים במטבח או בסלון, על קיר. סיבה פשוטה שהיא מורכבת משתי מתכות, כל מכה קטנה זה נפתח.
פינה משתנה זה לא מגן פינה, לטובת העניין. יש לנו מגן פינה ממתכת, מגן פינה עטוף נייר, בנדקס. זה בא כיחידה אחת לכל האורך, זה קשיח, זה חזק, זה מתאים למקומות כמו במטבח ובסלון ובסוף של קירות, אבל לא פינה משתנה. פינה משתנה מניחים אותה במקומות שאין סכנה לפגיעה. התחלתם לעשות סרטים, עשיתם את החלק העליון, הזנב הזה מציק לכם, מפריע, חתיכה קטנה, בגובה של החיבור, אפילו אפשר טיפה מעל, ואתם יכולים להמשיך לעבוד בנוחות. ותמיד לשים חומר, לדחוף חומר, קצת מעל הקיפול. אפשר להוריד ולהמשיך בעבודה. לנגב את מה שזה, את השארית, ואתם יכולים להמשיך לעבוד.